שמעו סיפור רזוי על היום שבו קבוצה שהגיעה לשחק בחדר בריחה שלי גרמה לי להעיף אותה מהמקום. זה היה בערך לפני שנה. הגיעה קבוצה רגילה לחדר, קבע משחק דרך האתר, שילמה מקדמה, הכל היה רגיל. הגיעה למקום, באתי לקחת ממנה כסף. עכשיו, האמא שהייתה אחראית על התשלום, היא אמרה לי, לפני שאני משלם אתך, אני רוצה לראות את החדרים מבפנים. עכשיו, הסתכלתי עליה, אמרתי לה, מה זאת אומרת, ברגע שתשלמי לי, תוכלי להיכנס לחדר, לפתור חידות, לעשות דברים, ואז את תגלי לאט לאט החדרים, הכל סגור, אני לא יכול עכשיו לפתוח את כל החדרים, להראות לך איך זה נראה מבפנים, זה לא עובד ככה. אמרת לי, לא, אני לא משלם אתך עד שאני לא רואה את החדרים. אמרתי לה, תקשיבי, זה לא עובד ככה, את הולכת לקולנוע, למוזיאון, הצגות, את משלמת תמיד לפני שאת מקבלת את השירות, את משלמת כסף, את קונה כרטיס, ואחרי זה את מקבלת את השירות, זה אותו דבר כמו כל הדברים שאמרתי לך. לא הבנתי מה הבעיה, בחיים זה לא קרה לי שלא רצו לשלם כסף עד שהם לא ראו את החדרים מבפנים. קצר הייתי ממש, אבל איזה 20 דקות בערך, הוציאה לי את כל החשק לקבל אותם, באמת. אמרתי לה, זה לא אפשרי. זה פשוט כל כך הצבנה אותי שאמרתי לה, תקשיב, יקחי את הכסף ותעופי לי מהמקום, את המקדמה ששילמת, אני לא רוצה להפעיל אותך, לא רוצה לקבל אותך. ראיתי שאין לי מי לדבר, הייתה קצת, לא יודע, עלה איזה משהו. קיצר, תגיבו לי בתגובות מה אתם הייתם עושים, אם הייתם פותחים את כל החדרים, מראים לה את המקום או שפשוט אומרים לה ללכת.